האחות והאימא חורגת. הלו, סופר. ביי. אני בא. מה קונים? כן. מה את רוצה? ביצה. ביצה אחת או קרטון ביצים? רוצה תריסר ביצים? 12 ביצים? 12 ביצים? ועגבניות. שתי עגבניות? ושתי מלון. 2 מלונים? אוקיי. אבל מלון זה כבד, את יכולה להחזיק את זה לבד? כן? לא? אוקיי, אז אני אתן לך חצי מלון. או מלון קטן? אוקיי. הנה מלון אחד. תודה. והנה עוד מלון. אוקיי, שימי בסל או בעגלה. יש לך עגלה או סל? יש לי עגלה. עגלה, אוקיי. והבייבי שלך בעגלה? אוקיי. הוא בוכה? לא. הוא לא בוכה? הוא בכה. הוא בוכה, אז לכי תטפלי בו. תגידו לו שלא יבכה. הוא יבכה עוד. הוא יבכה עוד. הוא עוד בוכה? מחכה לו. הוא happy. עד שהוא happy? אוקיי, בואו נחכה. Is he happy? Yeah. Yes? מחזיקה אותו עכשיו? הוא ישן? אוקיי, אוקיי. הוא ישן, אז בואו נדבר בשקט. אוקיי, מלון וביצים, מה עוד את רוצה? מלון ופיצה. לא רוצה מלון. לא רוצה מלון, אז תחזירי לי אותו. תודה. את רוצה משהו אחר? את רוצה אולי פלפל או מלח או משהו כזה? זה מלח. מלח? הנה בבקשה, יש לי פה קרטון מלא במלח. בבקשה. את יכולה לשים את זה בעגלה? אוקיי. זה עגלה. אוקיי. מה עוד את רוצה? אני לא רוצה משהו. רק גלידה. רק גלידה? באיזה טעמים? בואו נראה איזה טעמים יש. יש מוקה. זה מוקה. מוקה? יש גם תות. יש גם בננה. יש גם פונץ'. יש גם בטעם של רסבריז ובלובריז ומלון ואבטיח, וגם בטעם של פיסטוק. מה את רוצה? בננה. בננה? אוקיי. בננה ומוקה גם או רק בננה? מוקה. מוקה ובננה? אוקיי. הנה סקופ גדול של בננה. סקופ גדול של מוקה. רגע, אני שם מכסה. אוקיי, תוכל לקחת את זה בבקשה. זה קר? הגלידה לא קרה או שכן קרה? זה קר? לא. זה לא קר כי זה בתוך הקרטון? אני שם את זה בגדה. אוקיי. אוקיי. עוד משהו שסיימת? את רוצה לשלם כבר או שאת רוצה עוד משהו? זה עוד משהו. מה? אני רוצה גלידה. קנית כבר גלידה. עוד גלידה? עוד טעמים? כמו קיורס ג'ורג'? אוקיי. איזה טעם את רוצה? בודה. טעם בודה! טעם בודה. מה זה טעם בודה? לא יודע, אין דבר כזה. מה זה דבר כזה? זה מצחיק. בומה. בומה. בוא מצחיק. אוי! כמעט נפלנו. איזה עוד טעם את רוצה? את רוצה טעם פיל? אוי! את רוצה טעם פיל? אוי, הרגליים שלך מאוד נקיות. איזה עוד טעם את רוצה? איזה טעם את רוצה? טעם בודה. טעם בודה? טעם בודה. בודה. טעם בודה.
את רוצה טעם... טעם ג'ירף. טעם ג'ירף? טעם בודה. יש דבר כזה? אז טעם בודה. אין דבר כזה טעם בודה. אני רוצה טעם פיל. טעם פיל? איזה טעם זה? זה מאוד שמן. רוצה טעם בודה. בודה. רוצה טעם בודה. רוצה טעם... רוצה טעם בודה. טעם בודה שמן. טעם בודה שמן? בודה זה באמת קצת שמן. בודה הוא שמן. בודה. בודה, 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 בודה.